דבר בשמו גבורה באנשים, מכפילו את גבורת שפתיי שמיים. אחי, אינך אומר לי שום דבר? כן, נכון. מה שלומך? יהיה שלומי מה שיהיה, אתה שלומך לא טוב נדמה לי. נראה דרך אחות, ונצא לטייל. אין צורך להשמיק, אין כאן אדם זולתנו. מה קרה איתך? אין לי כוונות רעות, אני משפע. רעות? לא, לא, אני משפע. הוא ממש תומך. אני מקווה שראית לא מדעתו. שלומי הוא נורא, אחי. לא נורא. אני חולה. חולה מאוד. כתבי ודאי קרוב. שלום. אני תקווה שלא. אוהבת את אותי, נכון? כן, בוודאי. בוודאי. כה יפה. אתה חולה במחלת העליצות נדמה לי. תלוי מה שיקרה. הפייטנים אומרים שמתח יונו הנאבה, היפה יותר מתח כל אלה אחרת, אבל נצחך אני נשבע יפה אחרי נצחה. כמה נחמד. עינייך כוכבים יש בכוחן, כמו האש את רונותרס, לתת חיים באבנים בטוח. זה להתבשר, בואו לשכון ולחייך, תקטותייך ידירו גם קדוש, ידיים ושלך יבחו נסדיר לבעל את האבא. אתה לא אגו מכניסי. ידירו מדויק יותר מכל בדיוק האמנות ופרי הטבע תרצי לראות. אתה לא תקשיבו ושפיעו, ותגלי בו אמת, דברי כתובה. בואי נחתה לה. אתה בצינות דיברת? בצינות, בצינות, תוכלי לאור. את מי? אותי, אותי, נפשי המעונה, דמה לקבוע. אהבתך, יוכך, חוט מנגנת חיילת, צליל צורם. אותו ערך מכה. אם כך הוא באמת מוטב ומות. אמת, אמת היא אנבלה, השעה היא לא שעת רצון. ימים רבים מדי צחיתי בדימותיי, בדקתי כל עירוב שבי, הטיתי אוזן למצוות מוסר, הכל, הכל אלא הועיל. יקרב עליי, שאם לא תאהבי אותי, נמות. ברך הרצית אותי כמה? הרצינות הם לא שתחול עלי כללה עכשיו. אתה אחי, ג'ובאני. אני יודע, את אחותי אנבלה. אוכל גם להוכיח לך מדוע במקרה כזה אהבה צריכה להיות כפולה ומכובדת. הטבע החכם ברא אותך בכדי לעשות דרך שלי. קרבת אדם לא נועדה אלא לשם קרבת הנשמות. שאלתי בעצת הכנסייה והם אמרו לי שזכותי לאהוב אותך. ואם זכותי, הרי גם חובתי. אם כך, אני מחיה שעמות. חיה. ניצחת בלי להילחם. ליבי שבוי. ליבי בחר מזמן בדרך לא נכון. אני אפניק עם התבודד. אבל בכל זאת התבודד. על כל גניחה שלך. אני גנחתי 10 פעמים. על כל דמעה, 20 דמעות. אבל לא כל כך משום אמיתי, אלא משום שאין לי עוד לומר, אפילו לחשוב. שהמוחי עובד לי. עלתי המדינה הזאת חלום עובר, שמיים רחמו לי. אני על ברך מתחננת אך, בשם מופע ממנו. אל תפנה אותי ואל תשים אותי ללעב. אהוב אותי או עמיתנו? אני על ברך מתחנן אחות, בשם מופע ממנו. אל תשימי אותי ללעב. אל תפנה אותי. אהבי אותי. או עמיתי לי. אני
לטענתך, אם כן, אמת? אמת, אמת! אמרי גם את. אני נשבעת. ואני נשבע. בשם הנשיקה הזאת. לא הייתי נמד את השעה הזאת, גם בשעת גלבת. מה נפלא עכשיו? מתי מור? אני אומר, נלך אחר כל הדמעות ונלמד.